תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה. ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומלגגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך כל כך נדיר כאן. עיר מגניבה בתוך החושך ושנינו בשמיכה, והיא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית, ועם לאט השתקפויות של עצב ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, הערבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זרועות ערה. תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, ריחות עצים לעין בטות, ושנינו שיכורים. אם ניפרד אני אמות, היא לוחשת וגועשת. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שום מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, הערבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זרועות ערה. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. תתארו לכם עולם יפה, עיר בתוך החושך, עולם פשוט, תתארו לכם קצת אושר. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד עדשה של מצלמה, בתרמילי אותן אסע לכל מקום בכל מסע, כדי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריחי המגדלים בירושלים, בסמטאות השוק הצבעוני, גגות הרעפים של גבעתיים, הניבטים מבעד חלונים. את האביב בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלב, את נרות שבת,
את ים המלח מול אדום ואשת לוט צופה לסדום ואת הקיץ אורח האלת שלום לך ארץ נהדרת עבדך דל נושא לך שיר מזמור גם אם לעתים נודד אני על דרך מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור מימיה הכחולים של הכינרת והרקיע התואם מעל והרגשת הבית המוכרת בתוך אורכי זורמת כמו חשמל הרי גליל והשומרון הפרדסים שבשרון וילדים בגן המושבה את הכרמל ואת הים אחד אחד ואת כולם תמיד פורצים אומרים ברוך הבא שלום לך ארץ נהדרת עבדך דל נושא לך שיר מזמור גם אם לעתים נודד אני על דרך מה טוב למדוד אך טוב יותר לחזור יוסף היקרה, המון המון מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות, עושר, מזל, נחת מהבנות, מהנכדים, כן ירבו, ושתרבי רק דברים טובים בחיים בעזרת השם. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. יוסף, הדודה היקרה שלי. אני כל כך אוהב אותך, שיהיה לך מזל טוב, אריכות ימים, כל מה שאת מאחלת לך שיתגשם, נחת מהילדים, מהנכדים, אני כל כך אוהב אותך, שאין כמוך. וכן, ירבו עוד הרבה שנים טובות ביחד, עם בעלך כמובן, ואיתנו, ועם הילדים, וכל המשפחה, ויש לך נשיקות ודש חם, גם מעמית ואורין. והמון המון מזל טוב. יוספה, מזל טוב ליום הולדתך עד 120, הרבה הרבה שנים של בריאות ואושר, ונחת מהמשפחה הנפלאה שלך. אוהבת, נשיקות. יוספה אהובתי, מזל טוב ליום ההולדת. מאחלת לך בריאות, אושר, הצלחה, אהבה, נחת ועוד הרבה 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 פעמים של החלפת קידומת. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם וכל שתבקשי לו יהי. אוהבת אותך מלא מלא מלא. ליוסף החברה הכי הכי טובה שלי, שאת כמו אחותי. הרבה מזל טוב ליום הולדתך השישים. הרבה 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 בריאות, עושר, נחת, שמחה, טיולים, בילויים והכל יחד עם משפחתך המקסימה. כשנמשיך להיות חברות טובות, כמו שאנחנו היינו עד עכשיו, לעוד הרבה הרבה שנים טובות, כשנלך לקניות ובילויים וטיולים, ונעשה צחוקים ונהנה, ושהכל יהיה רק טוב. נשיקות. השנים חלפו יוספה. 60 שנה, ילדה גדולה. גידלת משפחה למופת, ילדים מקסימים. והכי חשוב, שאת מקסימה ונשמה תאורה, והאהבה בינינו נשארה למרות המרחק. אני מאחלת לך כל הטוב שבעולם, באהבה, חני, USA. ליוספה יקרה, המון המון מזל טוב, אנחנו מאחלים לכם הרבה בריאות, עושר ונחת מהילדים, מהנכדים, את כל הטוב שבעולם, אוהבים מאוד משפחת קליין. מזל טוב ליוספה ליום ההולדת 60. האמת היא שאני יודע שאת יהיה לך הרבה שנים יפות ובריאות ועושר. אני גם יודע שלא תלכי כל כך הרבה, כל כך מהר מפה. הסיבה זה בטח כנראה איך קוראים לזה? של התי. הקנקן של התי. שאני עוד צריך להביא לך מיוון. אז
אז כנראה שאת לא תעלמי עד שלא יבוא הקלקן של התה. אז בשנים הקרובות יהיה לך קלקן של תה. מתנעת, יום הולדת מהממת. רק תחכי עוד קצת, תהיי בריאה ותחכי עוד קצת. זהו, מה אפשר להגיד על יוספה? ספי מהממת, שיהיה לך מזל טוב, אושר, בריאות, נחת מהילדים, נחת מהנכדים, נחת מהבעלים. מהבעל. תהני, תעשי חיים, תצחקי, תאכלי טוב, תרקידי. האמת שיש לי כמה דברים לספר, אבל אולי יהיה כדאי שאני אספר פה. לא פה. עוד מאז שהיא הייתה חיילת, איך היא ניסתה ללכוד את אפשי. והצליחה. עשתה לו כל מיני טריקים, אני זוכר. האמת שעד היום הוא לא יודע את זה, כל מיני טריקים שעשינו מלכודות. מלכודות שעשינו לו. מזל טוב, אושר בריאות, אנחנו אוהבים אותך מלא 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 מלא. יום הולדת שמח יוספה, הגעת לגיל 60, הגיל שבעצם אפשר להתחיל לעשות כיף חיים. ברגע שאני נזכרת ואומרים לי את השם יוספה, אני ישר נזכרת שאנחנו בנות 17, שהכרנו במשלב תל אביב, נרשמנו לאקסטרני עניית ויעל, כל אחת מהמקום שלה, והכרנו בתל אביב בעצם שם בבית ספר באותה כיתה. אני זוכרת איך בבקרים למדנו ביחד ובערבים היו נפגשות ולומדות יחד לבגרויות, או אצלך בבית ברחוב לוי אשכול בקריית אונו, או אצל יעל בביאליק ברמת גן, או אצלי בחולון. שלושתנו יחד, או שתינו יחד, או אני ויעל ביחד, תמיד היינו יחד. עם השנים אנחנו המשכנו לעשות כיף חיים בתיכון, טיולים וכל מיני הנאות, ולאחר מכן צבא ונישואים, ואז הכרנו גם את הבעלים שלנו אחד לשני. ילדנו ילדים ביחד וחווינו חוויות מרובות ביחד עם השני. לאט לאט, והנה אנחנו פתאום בנות 60. אז אני מאחלת לך חיי יצירה, חיי הנאה, נחת מהמשפחה ושכל מה שתרצי שיתגשם. וכל זאת בבריאות טובה. אוהבת אותך ואת כל האיחולים, גם מדני. היי אמא וסבתא יוספה, אנחנו מאחלים לך מזל טוב ומולדת שמח. מזל טוב. מזל טוב. מקווים שתמיד תהיי בריאה, שתמיד תהיי מאושרת, שתעשי דברים שעושים לך כיף וטוב. תקיפי את עצמך באנשים שאת אוהבת ושאוהבים אותך בחזרה. מה עוד מה עוד, שתסעי הרבה לחופשות ולטיולים בארץ וגם בחול, שתבלי הרבה עם חברים וחברות. מהתיכון, מהעבודה ועוד כל מיני, כמובן מלא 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 מהנכדים שלך, שתבלי איתם המון המון, אוהבים אותך, וזה צריך להיות כל כך ברור שאנחנו אוהבים אותך, גם אנחנו וגם הנכדים, הנכדים והנכדות, הצחקקנים והצחקקניות. וזהו, אוהבים אותך אמא, מאחלים לך את הכי טוב שיש. תהיה, נשיקה לסבתא. יופי, אלופה. מזל טוב, יום הולדת שמח, מאחלים לך אושר, בריאות, תודה על הכל, ואוהבים מאוד מאוד. מזל טוב, תודה, תודה, תודה לך על הכל. מאחל לך הרבה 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 בריאות ונחת. נשיקות, נשיקות. מתן, מזל טוב. נשיקות. מזל טוב. יש ברכה בנאלית של מאחלים לאדם, שנפתח במשפט מה מאחלים לאדם שיש לו הכל. אז הפעם זה באמת נכון, כאילו, שלא אותי, מה היית צריכה את? סתם, סתם. אני מאחל לך יוספה, קודם כל ברוח התקופה, שיהיה המון המון בריאות, תהני מהבנות, תהני ואת נהנית מהנכדים, שיהיה רק שמחה, שלווה, המון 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 שנים ביחד, ושיהיה רק טוב. אמן. יום הולדת שמח, עד 120 שנה, תלכי בדרך, אל תלכי בדרך הקוצים ולא בדרך הפרחים, תלכי באיזה דרך שבא לך, ומזל טוב ויום הולדת שמח.